טוב, שומעים? אחלה. אלן, אני יוסף בוטשקו, אני אדבר, אני אשתדל לעמוד בזמנים שביקשו ממני 5 דקות, לדבר על התמיכה בעברית בגנום. אז התמיכה מורכבת משני דברים, אחד התרגום, השני תמיכה מימין לשמאל, ומשמאל לימין במקביל דו-כיווניות. בדיוק, בינום ותרגום. אני אגיד במילה עליי, לא כי אני מאוד מעניין, אלא רק לספר איך נכנסתי לזה. בגדול זה לא היה קשה. למדתי לתכנת לפני איזה 10 שנים, חבר סיפר לי שיש דבר כזה שנקרא לינוקס וקוד פתוח, אמר לי, תנסה לתקן בגים, ייתנו לך ביקורות על זה וככה קצת תתמקצע. ואז גיליתי שקיים העולם הזה שנקרא לינוקס וגנום, ודברים הפריעו לי. היו חצים הפוכים, ריווח, אני שם לב על הפרטים הקטנים, הריווח לא התאים, והייתי מדווח בגים, אז לפעמים לא היו מתקנים אותם. לפעמים ניסיתי לתקן בעצמי, ובאיזשהו שלב גם התרגום לא היה תמיד שלם. ונכנסתי והתחלתי לתרגם. מתישהו התחלתי להיות המתרגם היחיד באיזשהו שלב, ואז הפכתי לראש צוות התרגום של גנום לעברית, צוות מאוד גדול, שבפועל היום יש 2 אנשים שמתרגמים כבר שנים, שזה אני וירון, ירון שערבני, וזהו, זה כל העסק. אני אראה פה כמה דוגמאות, שנייה, לפני דוגמאות, ככה גנום נראה לפני שנה, אני חושב, זה גנום 42, ואני לא סתם מראה את זה, זה ברמת הפרטים הקטנים, החצים פה לא הפוכים, הרווח פה מתאים, הכל פה מתורגם לעברית, השעה למעלה לא הפוכה, ותכף אני אראה לכם שזה לא ברור מאליו, ופה אני אראה כמה, זה די ברור, אני אראה כמה דוגמאות לתקלות בכיווניות, בגנום. קצת קשה עם האור, אז אני אכווין אתכם, תסתכלו על המחרוזות למעלה, תאריך, אתם רואים פה קצת בצד שמאל, פה הכל נדחף שמאלה, לי אישית זה מאוד מציק, גם פה, זוכר דיווחתי על זה, זה דבר קטן, כאילו את מי זה מעניין, למי אכפת, אז לי אכפת, ואני מאמין שלעוד אנשים אכפת, מי שמשתמש בזה ביום יום, אז מדווחים על זה, לפעמים המפתחים מתקנים בעצמם, את זה אני לא זוכר, יש מצב שתיקנתי בעצמי, זה לא מאוד מורכב. ובצד שמאל אתם יכולים לראות איך זה נראה היום. הרבה יותר נוח לעין, זה מאפשר, זה בסוף חוויית משתמש הדבר הזה. זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, קצת יותר משמעותית. בסדר? זה יישום מוזיקה של גנום. השעה אתם יכולים לראות, האורך של כל שיר ושיר, באיזה זמן אנחנו מתוך האורך של השיר, לא מאוד נוח, לא מאוד נעים לעין. מה שגורם לתקלה הזאת, זה התו של הנקודתיים. יש 2 תווי נקודתיים ביוניקוד, אם דיברנו על יוניקוד, אחד מהתווים גורם לכיוון של המספר להתהפך. אז יש 2 דרכים לפתור את התקלה הזאת, אחת זה לעשות איזה משהו בקוד שאומר שהמחרוזת הזאת היא משמאל לימין, לא משנה מה. האפשרות השנייה היא להחליף את הנקודתיים. דיווחתי את זה בהרבה מקומות בגנום, בסוף הורידו, הייתה המלצה להשתמש בתו הבעייתי. הורידו את ההמלצה הזאת, ובגדול, לדעתי בכל גנום כבר משתמשים בתו התקין. לא יודע אם הוא התקין, הוא נראה לי פחות תקני, הוא לא מרובע, אלא הוא לא 2 נקודות מרובעות, אלא 2 עיגולים, אבל לפחות המספרים, השעה מופיעה כמו שצריך. ופה זה דוגמה באקסטרים. זה לוח שנה של גנום. אחלה יישום, נראה ממש טוב. אני מאוד אוהב אותו. יש אנשים שמעדיפים את הלוח שנה של גוגל. מה הבעיה? אי אפשר להשתמש בו. אם אתם רואים, האירועים מרוחים בין הימים. יש אירועים בסוף שבכלל לא רואים אותם, בלתי שמיש לחלוטין. דיווחתי על זה באג לפני איזה שנה, אף אחד לא תיקן את זה.
לפני כמה חודשים החלטתי שאני רוצה לתקן את זה, כי אני הולך להשתמש בזה. אני השתחררתי מהצבא לפני כמה חודשים, והבנתי שאני הולך להשתמש בתוכנה הזאת. אז פתחתי את הקוד, כמה שעות, מחקתי איזה 3 תווים בקוד, והקסם הזה קרה. זהו, קצת לסוף נראה לי שאני חורג בזמנים, אז אני אגיד רק במילה, לא חייבים לדעת לתכנת, אפשר פשוט לדווח על באגים ויבוא מישהו אחר שיכול לתקן. אם אתם כן יודעים לתכנת, זה יהיה נורא נחמד אם תשקיעו מהזמן ותתקנו באגים. יש אנשים שיהנו מזה. קצת על התרגום, אני פשוט אראה מה אנחנו מתרגמים, כי אין זמן. בוא נראה אם זה עובד. יפה. זה היה בעברית לפני רגע. לא, זה לפי השפה של המערכת. טוב, כמו שציינתי בהתחלה, אני מתרגם בעיקר את גנום. גנום זה דבר די גדול, פחות מחוזות מתרגום של ליברה אופיס אני חושב, אבל עדיין גדול, ואנחנו מתרגמים די הרבה יישומים. יש שתי משימות, משימה אחת זה לעדכן תרגום של יישומים קיימים, ומשימה שנייה היא לתרגם יישומים חדשים שנכנסים. ובשנה האחרונה, פה קודם כל תראו היישומי ליבה של גנום, אפשר לראות שהם כולם מתורגמים. בשנה האחרונה המציאו בגנום קטגוריה חדשה, יישומי מעטפת, יישומים שהם מעוצבים וכל החוויית משתמש תואמת לגנום, והחלטנו לתרגם אותם. תרגמנו לדעתי יותר מ-20 יישומים, אבל עדיין יש כמה יישומים שהם לא מתורגמים, ויש עוד דברים אחרים. אם אנחנו מדברים על מדריך למשתמש, בכלל לא מתרגמים שום דבר, אין אף תיעוד שהוא מתורגם לעברית, וזה דברים שהיינו רוצים לתרגם באיזשהו שלב. זהו, אנחנו עושים באמת הרבה מאוד עבודה, שזה בסך הכל 2 אנשים, אני וירון. אני אישית מאוד אשמח לראות עוד אנשים שיבואו ויצטרפו לתרגום. זה עבודה, כן, וצריך זמן, ולא תמיד יש. אבל אם מישהו מעוניין, אתם מוזמנים. זהו, אני סיימתי.